מה קורה חברים? אנחנו בפרק 7 של בריים. כפי שאתם יודעים, בפרק 6 אמרתי לכם שאנחנו נמשיך את הקטע שאנחנו הולכים לעלות עכשיו לשלב 20. מי שלא זוכר, אז צרנו או בשלב 16 או בשלב 15 עם תיבת הברזל המטורפת. כאילו מי שלא ראה, אני אשאיר לכם בתיבת המידע קישור לסרטון של פרק 6. אז בואו נמשיך בסרטון. בואו נפתח איזה שתי תיבות כאלה של כסף, שתי תיבות סגולות ואחת כחולה כי משעמם לי. יאללה, בואו עכשיו נעלה לרמה 20. בואו נעשה גם משחק אחד קטן, למרות שאני חושב שאני אפסל על ההתחלה. נעשה משחק רק כדי להזכיר לכם את הדמות שהיינו בה, עם הקוף ועם חיית המחמד שהיינו איתה, הכוח שלו, עם הרוח והדרקון המעופף והאש. טוב, נראה לי אנחנו מסיימים פה. יאללה, זהו, סיימנו. וזה הכל, וזה המשחק שלנו. נראה לי שעכשיו אני אפסל, אין למה להמשיך. טוב, אז עכשיו בואו נמשיך לראות. בואו נמשיך באיזה שלב שעצרנו בו. קדימה, בואו נעלה לרמה עכשיו 20 כמו שאמרנו. בואו נלך לכאן ונעלה לרמה 20. פעם שעברה עצרנו ברמה 15 עם רמת הברזל. מעניין מה תהיה רמה 20, היא די מרתקת אותי. אני לא יודע מה מצפה לנו שם, אבל מה שמצפה הולך להיות בטח מגניב. אנחנו כבר ברמה 18, שזה ממש קרוב. הנה, רמה 19.
כבר עלינו לרמה 19. סיבוב הבא נראה לי יהיה רמה 20 שלנו. אז אני מצפה מאוד לראות כבר מה מצפה לנו. וואו, זה נראה ממש מגניב. בואו נעשה את זה כבר. אני מה זה מתרגש לעשות את רמה 20. אז בואו נעשה את זה כבר ומהר. למה אני כל כך רוצה לראות איך רמת 20 תהיה. היא נראית לי מטורפת. דרך אגב, אני לא הולך להתרגש ממש לרמה 30, למרות שאנחנו נעשה נראה לי סרטון לעלות לרמה 30. אנחנו ברמה 20 סוף סוף. יאללה, בואו נראה את הטבע שלנו. מי ששואל דווקא למה אני לא אתרגש לעשות את רמה 30 כמו שאני מתרגשת 20, כי משום מה כבר ראיתי ביוטיוב איך זה ייראה רמה 30, אז זה לא מלחיץ אותי. אז בואו נעשה עכשיו, זה משחק אחד ברמה 20, וזה יהיה הכל היום. טוב, זה הכל היום. בואו נסיים את המשחק הזה. זה הכל היום. אז ביי.